רגע של מוסר. המאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים. בורא עולם, ברא את העולם היפה שלנו, עולם גדול. ברא את השמש בקיץ, שמש זורחת, עולם מלא אור. אבל תסתכל דבר פלא גדול. הולך האדם בקיץ, יש לו צל כל הזמן עליו. צל יש גם לעצים, גם לעלי הקטן יש לו צל. הנמלה יש לה גם צל. איך? יש כוח לצל הקטן הזה להחזיק מעמד נגד השמש? איך זה יכול להיות? איך יש צל כאן לנמלה הקטנה ולעלי הקטן? שמש זורחת. התשובה היא, בורא העולם אמר, השם צילך על יד ימיניך. הצל הוא כאן שייך לעולם הזה שלנו. השמש, את נתת למעלה, רק להאיר בלבד, זה הכל. יש גם אדם צל עליו. כדי להראות את הכוח שלו, תראה בצל. זה בקיץ ובחורף. אנחנו אומרים, אתה גיבור לעולם השם. מה הגבורה שלך? משיב הרוח ומוריד הגשם. תראה רוחות בחורף. עצים זזים שמאלה ימינה. הרעפים טיפה מתעופפים מהרוחות. ויורד גשם לאט לאט, בנחת. טיפה טיפה, לא נפגשים ביחד. מי קובע? מי עושה את זה? רוח שערה. משיב הרוח, מוריד הגשם. כי הוא גזר בו העולם, פה ירד גשם, לא יעזור כלום לאף אחד אחר. הוא רצה שהאדמה פה תקבל את המים שלה. זה גבורה של הקדוש ברוך הוא. מי שמסתכל ככה מה אומר, מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית.